בפרויקט הפעם נבנה מערכת של תאורת לילה. המערכת תתבסס על מעגל חשמלי די פשוט עם חיישן אור. תאורת הלילה שלנו תדלק רק כשהאור בחדר יכבה. נוכל לעצב אותה איך שנרצה. אז בואו נבין איך עובד המעגל החשמלי של הפרויקט הזה. כרגיל יש לנו מקור מתח ומתג ולא נרחיב עליהם כאן, וחוץ מזה יש לנו שלושה חלקים נוספים. יש לנו את מעגל החישה שכולל חיישן אור ונגד גדול של 100 קילו אום, יש לנו את הנורה שמחוברת לנגד קטן של 330 אום, ויש לנו את הטרנזיסטור שבפרויקט הזה יופעל כמתג. אז איך זה עובד? חיישן האור משנה את ההתנגדות שלו בהתאם לכמות האור שפוגעת בו. כשכמות האור שפוגעת בו גדולה, ההתנגדות שלו מאוד קטנה. הרבה יותר קטנה מההתנגדות של הנגד. וכשהמתח מתחלק בין הנגד הזה לחיישן, רוב המתח ייפול על הנגד, ומעט מאוד מתח ייפול על החיישן. המתח בנקודה הזו יהיה נמוך, יתקרב לאפס, והטרנזיסטור יהיה בכיתאון. הוא לא יוליך, הוא יהיה כמו מתג פתוח. והנורה תהיה כבויה. כשנעביר את המעגל כולו לחושך, ההתנגדות של החיישן תגדל מאוד, תהיה הרבה יותר גדולה מההתנגדות של הנגד הזה. בחלוקת המתח הפעם בין שניהם, רוב המתח ייפול על החיישן. המתח פה יגדל, הוא יהיה מספיק גדול כדי להעביר את הטרנזיסטור לרוויה. הטרנזיסטור יהפוך למתג סגור, והנורה תדלק. אז בואו נראה איזה מרכיבים נצטרך בפרויקט הזה. כרגיל יש לנו ברדבורד, מעגל הספקת מתח וסוללה. אנחנו נסתכל בנפרד על מעגל החישה שלנו ועל מעגל ההפעלה. במעגל החישה נצטרך שני חוטים, אדום ושחור, לחבר את המעגל אל המתח החיובי ואל האדמה. נצטרך חיישן אור ונגד שיחובר אליו בתור נגד של 100 קילו, נגד גדול. במעגל ההפעלה של הלד שלנו, שני חוטים, אדום ושחור אל המתח החיובי ואל האדמה. יש לנו לד ונגד קטן יותר של 330 אום שיחובר בטור ללד. ומאוד חשוב, יש לנו כאן את הטרנזיסטור שלנו, טרנזיסטור שישמש במעגל הזה כמתג ויחבר בין שני חלקי המעגל, בין מעגל החישה ואל מעגל ההפעלה של הלד. חשוב לשים לב שגם הלד וגם החיישן מחוברים בפרויקט הזה על חוטים ארוכים יותר, אנחנו נצטרך את הגמישות הזאת בהמשך. הפרויקט הזה נשתמש בפחית, שתייה רגילה, במסמר קטן שיעזור לנו לחורר את הפחית, חשוב שיהיה לו קצה מפלסטיק ומגבת, או כל חתיכת בד אחרת. אז בואו נבנה את המעגל שלנו, אנחנו נבנה אותו בנפרד, את מעגל החישה קודם ואחר כך את מעגל ההפעלה. נחבר את הפס החיובי אל אחת השורות באזור התחתון על המסך שלכם של הברדבורד. נחבר את השורה הזו, נחבר קצה אחד של הנגד הגדול שלנו, זוכרים 100 קילו אום, אל שורה אחרת. לקצה השני של הנגד שלנו, נחבר את החיישן שלנו. נחבר רגל אחת של החיישן אל השורה, אל קצה הנגד. לא חשוב איזו רגל, הנגד, לחיישן אין קוטביות. נחבר את הרגל השנייה של החיישן לשורה אחרת, ואת השורה הזו נחבר בעזרת החוט השחור אל הפס השלילי, אל האדמה. יכלנו לחבר גם את החיישן ישירות אל האדמה, אבל אנחנו אוהבים שיהיה סדר, אוהבים שהפס החיובי מחובר אל חוט אדום והפס השלילי אל חוט שחור. נעבור אל מעגל ההפעלה שלנו, חוט אדום מהפס החיובי אל אחת השורות בחלק העליון של הברדבורד, הוא חלק נפרד, אתם זוכרים. רגל אחת, הרגל הארוכה, האדומה של הלד אל אותה שורה, והרגל השחורה אל שורה אחרת.
נחבר את הנגד שלנו, נגד קטן, 330 אום, מהרגל השחורה של הלד לשורה נוספת, ולכאן נחבר את הטרנזיסטור שלנו, רגל אחת של הטרנזיסטור אל קצה הנגד, את הרגל בקצה השני של הטרנזיסטור נחבר אל חוט שחור ואל האדמה, ואת הרגל המרכזית בעזרת החוט הלבן אל הנקודה שבה נפגשת רגל אחת של הנגד עם החיישן. וזהו, המעגל שלנו מחובר. בואו נבדוק שהוא באמת עובד כמו שצריך, נחשיך את החיישן ונראה שהנורה נדלקת שוב והמעגל עובד. בשלב ראשון אנחנו נסיר את מכסה הפחית, זה מפתיע כמה קל להסיר אותו, משפשפים על גבי נייר שיוף גס בתנועות מעגליות, ותוך 2-3 דקות אפשר לשלוף את המכסה ויש לנו פחית פתוחה. את ציור הדוגמה אתם יכולים לתת למי שהתאורת לילה מיועדת לו, גזרו נייר שמתאים להיקף הפחית, לפריסת הפחית, וציירו דוגמה שמתאימה לכם, שתרצו שתופיע כשתופעל התאורה. במקרה הזה נתתי לבת שלי לצייר, כי התאורה מיועדת לה. הדביקו את הדוגמה, את הנייר, סביב הפחית. חשוב להדביק גם אל הפחית עצמה, כדי שזה לא יזוז בזמן שאתם מחוררים. הגענו לשלב של חירור הפחית. קחו את המסמר עם קצה הפלסטיק, ולפני שאתם מתחילים לחורר, מה שיקל עליכם מאוד את עבודת החירור, זה אם תדחסו פנימה לתוך הפחית פיסת בד. אני לקחתי מגבת במקרה הזה, אבל כל בד דק שניתן לדחוס אותו חזק לתוך הפחית, יעשה את העבודה כך שהיא לא תתכמת בזמן שאתם מפעילים לחץ מבחוץ בעזרת המסמר. ועכשיו עברו על גבי הקו שציירתם, על גבי הדוגמה, ובמרחק של כמה מילימטרים מחור לחור חוררו את כל הדוגמה שציירתם. זה נראה אולי הרבה בהתחלה, אבל שוב תוך 5-10 דקות אפשר לחורר גם את הדוגמאות המסובכות ביותר. נסיים לחורר את הפחית, נבדוק לפני שאנחנו מסירים את הדוגמה שחוררנו את כל הדוגמה שרצינו. כעת אפשר להוציא את פיסת הבד בזהירות, ייתכן שהיא תתפס מעט אל הפחית עצמה לאחר החירור. ועכשיו אנחנו צריכים להסיר את הדוגמה, פשוט מורידים את הנייר. ובואו נבדוק איך עם הדוגמה מוצאת חן בינינו, נכניס פנימה נר או תאורת לד כלשהי, ונבדוק שהתאורה באמת מוצאת חן בעינינו. זהו, ולסיום בואו נכניס את המעגל החשמלי שלנו לתוך הקופסה שהכנו. כמו שאתם רואים, הכנו קופסה מקרטון ישן של פיצה. עכשיו גם נבין למה היינו צריכים להשאיר את החיישן ואת הנורה על גבי חוטים ארוכים. את החיישן, נניח את הקריה, את החיישן אנחנו נוציא דרך חור שהשארנו בגוף הקופסה כדי שהוא יוכל לחוש את האור מחוץ לקופסה, ואת הנורה אנחנו נכניס לתוך החלק העליון אליו חיברנו את הפחית המחוררת. נדליק את המעגל, נסגור את הקופסה ובואו נכבה את האור ונבדוק אם המערכת שלנו עובדת. כן, תאורת הלילה מופעלת כשהאור כבה ותכבה, אנחנו מקווים, כשהאור נדלק. זהו, שיהיה בהצלחה.